אוקיי, תודה רבה. תודה רבה על ההזמנה. ההרצאה שלי באמת תהיה יותר תיאורטית, עיונית, פילוסופית, ואם עוד יהיה מעניין לאחר ההרצאה לעשות סינכרוניזציה עם הנתונים שגם אני ראיתי אותם רק כעת. התפתחות הטכנולוגיה הרפואית מאפשרת נטילת זרע מנפטר ושימוש בו לשם יצירת חיים. הבקשה לשימוש בזרע של אדם לאחר מותו היא סוגיה מוסרית, חברתית, אשר טרם ניתן לה מענה על ידי המחוקק הישראלי. בשנת 2002 פרסם דוקטור אברהם ויינרוט מאמר שבו הוא כתב, כי על פי האקלים המשפטי והוראות הדין המצוי, אסור ליטול זרע מגופת נפטר. לדעתו, כל עוד הנפטר לא הסכים לכך במפורש, הרי שנטילת זרע מנוגדת, נטילת זרע מגופתו מנוגדת לחוק יסוד כבוד האדם וחירותו, שכן כבודו של אדם מחייב יובא למנוחות כשכל איבריו עימו. אף אם הנפטר הורה על שאיבת הזרע לאחר מותו, אסור לדעתו של ויינרוט לקיים את צוואתו, שכן הדבר מנוגד להוראות חוק האנטומיה והפתולוגיה האוסרות ביצוע פעולה פולשנית בגופה. אולם בניגוד לעמדה זו, בתי המשפט במדינת ישראל נדרשים לבקשותיהם של קרובי נפטרים ליטול זרע מיקיריהם על מנת לעשות בשימוש ליצירת חיים. כשנה לאחר פרסום מאמרו של ויינרוט, בשנת 2003, אף הוציא היועץ המשפטי לממשלה דאז אליקים רובינשטיין הנחיה שכותרתה נטילת זרע לאחר המוות ושימוש בו. בה נקבעו תנאים אשר בהתמלאם יותר הדבר. בהנחיה נכתב כי היא גובשה על יסוד ערכי מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, ועל בסיס זכויות האדם המוקנות במשפט הישראלי. בהרצאתי אדרש לעמדותיהם של בעלי הלכה שונים בעניין, ואבקש להשוות בין התפיסות העקרוניות והערכיות שעומדות ביסוד פסיקותיהם, לבין התפיסות העקרוניות והערכיות שבבסיס פסיקות בתי המשפט והנחיית היועץ המשפטי לממשלה. אפתח באלו האחרונות. במאמרו זכויות המתים וחופש החיים מבחין מיכאל בירנהק בין היעצרות לרצונו המשוער של הנפטר מהטעם שיש לאדם זכות כי רצונו יתממש לאחר מותו, לבין היענות לרצונו המשוער של הנפטר עקב הכרה שבמילוי הרצון המסוים ממש ערך או אינטרס כלשהו. בהנחיית היועץ המשפטי לממשלה הודגש כי ההיענות לבקשה לשימוש בזרע של נפטר תינתן רק אם מתקיימים שני יסודות אלה. נקבע כי ברור רצונו של הנפטר ייעשה באמצעות בת זוגו, שכן היא המייצגת הנאמנה ביותר את רצונו. עוד נקבע כי כאשר בת זוגו של הנפטר היא זו שמבקשת את השימוש בזרע הנפטר, יש מקום להיענות לבקשה, שכן יש בכך המשכיות שאיפתם המשותפת שנקטעה. היועץ המשפטי לממשלה מפרט כי לבת זוגו החיה המייחלת לילד מזרעו יש אינטרס חזק ומוכח, אין באשר להבאת ילדים לעולם מזרעו של הנפטר שימו נקשרה בחייו, ואין באשר לשימור זכרו והנצחתו בדרך זו. בהנחיה נקבע כי כאשר לנפטר לא הייתה בת זוג קבועה ומסוימת בחייו, אין מקום להיענות לבקשה לשימוש בזרעו. זאת כיוון שבהיעדר בת זוג, א', לא ניתן להאריך את רצונו, ב', בהיעדרה, לדעת היועץ המשפטי לממשלה, אין אינטרס להיענות לבקשה. מאוד מעניין להיווכח כי בתי המשפט בישראל לא רואים עצמם מחויבים להנחיית היועץ על שני היבטיה. נפסק שהרצון של הנפטר יכול ללמד לא רק מעמדת בת זוגו, כן נקבע שהאינטרס החברתי בהיענות לבקשה לשימוש בזרע של נפטר איננו בהכרח הבאת ילד מבת זוגו של הנפטר דו. כך לדוגמה, נאתר בית המשפט לבקשתה של אם שכולה חד-הורית להשתמש בזרע בנה שנפל חלל במהלך שירותו הצבאי. האם ביקשה לאפשר שימוש בזרעו של בנה לצורך הפריית אישה זרה שנמצאה מתאימה לכך על ידה. השופט הדגיש כי פסיקתו מבוססת על כך שעשיית שם לנפטר היא בכלל כבודו. עכשיו אני רוצה להביא את הדברים של פרופסור אסא כשר שמצוטט לא אחת על ידי בתי המשפט. פרופסור אסא כשר כותב בהקשר לכך את הדברים הבאים: אין דרך מעשית יותר לכיבוד המת מאשר שמירה על נוכחות משמעותית שלו בחיי הנותרים אחריו, ואין דרך משמעותית יותר לקיום נוכחות זו
מאשר קיום חי של צאצא שלו בינינו. ניתן להכליל ולומר שבעוד שהנחיית היועץ נותנת דגש רב לבירור הסכמת הנפטר לשימוש בזרות, אין באמצעות בחינת רצונו המשוער ואין באמצעות עדות בת זוגו, פסקי הדין מתמקדים באינטרסים שמצדיקים את השימוש בזרע הנפטר. כעת אבקש להידרש למקורות התורניים בעניין. בבוחננו את שאלת השימוש בזרע הנפטר, מיד צצה ועולה במחשבתנו הוראת האיום. כי ישבו אחים יחדיו ומת אחד מהם ובן הם לו, יבמה יבוא עליה. והיה הבכור אשר תלד יקום על שם אחיו המת ולא ימחה שמו מישראל. על פניו, התורה מבטאת בפנינו אינטרס של הקמת שם לנפטר בדרך של יצירת בן המשויך אליו. אכן, כך הבין בעל ספר החינוך את הוראת התורה, תוך שביאר את אופן ייחוס הילד לנפטר, ואלה דברו. משורשי המצווה, לפי שהאישה אחר שניסק לאיש, הרי כאחד מאיבריו, שכן יחייב הטבע, מפני מעשה האב הראשון, שלוקחה אחת מצלותיו, וממנה בנה לו האל אישה. והאיש הזה, שמת בלא בנים, שהוא חלק ממנו לזיכרון לו, ולמלא את מקומו בעולם לעבודת ברו, היה מחסדי האל עליו להקים לו זרע ממנה על ידי אחיו, שהוא גם כן כחצי בשר. נמצא, כי לפי בעל ספר החינוך, תכלית מצוות הייבום היא יצירת ילד המשוייך לנפטר מבחינה ביולוגית. דבר זה נעשה באמצעות זיווג אחיו של הנפטר שהוא חצי בשרו לאלמנתו שהיא עצם מעצמו בשר מבשרו. ישעיהו תשבי כותב שהזוהר עוד הרחיק לכת בהבנת מצוות הייבום, ולפיו התיקון הרצוי למת ולא בנים הוא גלגול בדרך הייבום שהותקן לשם משיכת נשמתו של הבעל המת בגופו של הוולד הנוצר בזיווג של אשת של אשתו עם אחיו. עד כדי כך. עודד ישראלי כותב בהקשר לכך, כל ההסברים הללו של הייבום מניחים את קיומה של אותה ישות רוחנית לא מוגדרת שאותיר המת באשתו, ממנה ניתן להצמיח, לגלגל ולמשוך את נשמת המת אל הגוף החדש הבא לעולם. עליר כי ביאורים קבליים אלה תומכים במידת מה בהנחיית היועץ המשפטי לממשלה המתירה רק לבת זוגו של הנפטר את השימוש בזרעו. אולם יש להדגיש כי לפי הנחיית היועץ בת הזוג איננה חייבת להיות אשתו לפי דין תורה. מעבר לביאור הקבלי, דומני שלא ניתן לחלוק כי מצוות הייבום מלמדת על הערך שנותנת התורה בהקמת שם לנפטר שלא הותיר ילדים, וזאת בדרך של הולדת ילדים המיוחסים לה. נוכח כך, השאלה היא האם האפשרות שנוצרה עם התפתחות הטכנולוגיה של הבאת צאצא לנפטר מזרעו הוא איננה בגדר ייבום אולטימטיבי? לכאורה, זוהי הקמת שם לנפטר, פשוטו כמשמעו. אכן, מעניין להיווכח כי היועץ המשפטי לממשלה ושופטים שונים מזכירים את מצוות הייבום כהוכחה לכך שהשימוש בזרעו של הנפטר ראוי. בהנחיית היועץ נאמר כי הקמת זרע למת היא יסודם של דיני הייבום. השופט קיבלמן מבית המשפט לענייני משפחה בקריית שמונה ייחס את מצוות הייבום וכן את השימוש בזרע הנפטר למחויבות לשמירת כבודו של האדם. אכן, אף כבוד המת המוכר ביהדות עובר כחוט השני בפסיקות השונות שהתירו שימוש בזרעו של נפטר. שופטים שונים אף יפנו למצוות פור ורבו ולכניעה ללידה ולהמשכיות המופיעים בסיפורי האבות. אב על בנים ועם עין מת אנוך. האם אכן ראייה זו של המקורות היהודים מוצאת את ביטויה גם בפסיקה ההלכתית? אפתח בפסיקות הלכתיות המביאות עמדה אחרת. הרב יגאל שפרן סבור שלפי ההלכה לא ניתן לשאוף זרע מאדם מת, שכן הדבר הוא בגדר ביזויו וניבולו של הנפטר. מעבר לשאיבת הזרע, אסור לדעתו להשתמש בזרעו של הנפטר, שכן הדבר הוא בכלל איסור הנאה מגופו של מת. הרב שפרן לא מחלק בין האפשרויות השונות של הפקת הזרע. שוק חשמלי כאשר מדובר בשלב של מוות מוחי, שאיבה מצינור הזרע כאשר מדובר בשש שעות לאחר המוות, וכריתת האשך בשלב מאוחר יותר. יש להדגיש כי דבריו הגורפים אינם פשוטים כלל ועיקר. ככל שמוכר הערך של הצבת שם לנפטר שהלך לעולמו ללא ילדים, הרי שיש לשקול לסייג את המניעות שהזכיר הרב שפרן בנוגע לשימוש בזרע הנפטר, לפחות כאשר מדובר בהפקת הזרע באמצעות שוק חשמלי או שאיבה. שכן, כאשר מדובר בשימוש בזרע הנפטר לטובתו הוא, אין בכך לא ניבול ולא ניצול. אכן, פרופסור אברהם שטיינברג כותב נחרצות, אין כאן הנאה מן המת, אלא זוהי הנאה של המת. הוצאת הזרע נעשית לצורך הנאתו של המת עצמו, שיהיו לו צאצאים בעולם. מעבר לכך,
הרב אונדרמן פסק שאונדנק, אודות רצון הנפטר, מנטרלת את איסור ניבול המת. הוא הניח אונדנק כזו בנוגע לנטילת קרנית לצורך השתלה. פרופסור שטיינברג כותב שלכאורה, קל וחומר הוא לעניין הוצאת זרע לאחר מותו, כדי להשאיר לעצמו שם בשארית הארץ. אמנם, יש פוסקים הסוברים כי אין להניח בעניין השערה גורפת בנוגע לרצון של המצווה, אלא יש לבחון כל מקרה לגופו. בנוסף, וזה מאוד מעניין, בנוסף לכך, הרב אונדרמן קבע שאיברי המת אסורים בהנאה כל זמן שהם במצב של מוות. אולם כאשר ניתנת להם חיות על ידי חיבור עם גוף חי, אין כל איסור הנאה מהם, שכן מת אסרה תורה ולא חי. דבריו אודות תחיית איברי המת מקבלים משנה תוקף בענייננו, שכן זרע הנפטר הופך לגוף חי. ככל הנראה, פסיקתו של הרב שפרן נובעת מהסתייגותו העקרונית מהשימוש בזרע הנפטר. הוא אכן כותב נחרצות, אין לעשות את הפעולה מעיקרה, לא באלמנה ולא ברווקה, ולוח מטעם זה שאין להביא ללידת בן שהוא חסר אב. זהו מעשה היוצר אנדרלמוסיה במבנה המשפחתי הקלאסי ובמעמדו העתידי של הצאצא. פעולה כזו מחזירה את העולם 1,000 מעלות אחורנית. הרב יעקב אריאל התבטא אף הוא ברוח זו וכתב בהקשר להפריית אישה מזרע הנפטר, כי עדיין לא גידלנו ילד כזה בלי הורים. רבותיי, אנחנו עלולים לגדל כאן מפלצות. לא פחות. הרב אשר וייס, מורה ההלכה של המרכז הרפואי שערי צדק, מוצא אף הוא פסול עקרוני בשימוש בזרעו של נפטר. הוא נדרש לבקשת הורים לעשות שימוש בזרעו של ילדם, בחור אבק שנפטר ממחלת הסרטן. בחור זה השאיר בידי ההורים מכתב, שבו נאמר כהי לשתם. אני מזכיר לכם שיש בבית החולים זרע כפו שלו. כמובן שהייתי רוצה שיהיה בו שימוש. לדעתו של הרב וייס, אין להורים כל מצווה להישמע לבקשתו. אין מצווה לקיים את דברי האמת בעניין זה, שכן המצווה לקיים את דברי האמת מתייחסת לדבריו בנוגע לממון. הרב וייס סבור שלא רק שאין כאילו מצווה בהיענות לבקשה, אלא שיש בכך גם איסור. בוודאי כאשר מדובר בהפריית קשת איש, ואף כאשר מדובר בהפריית רווקה, הוא מפרט את עמדתו, ומאוד מעניין לראות את תמונת ההוויה החברתית בעיניו. הפריה זו איננה מציאותית כלל בפנויה יראת שמיים שמרת תורה ומצווה, אלא בפנויה חילונית, כמובן לכל בר דעת. ואף אצל הנשים החילוניות אין זה מצוי שפנויה תרצה להירות, אלא בחוגים מופקרים, פורקי עול, החפצים להירות וללדת ולגדל ילדים ללא עול וקשר שחיי נישואים ואבהות. ואם כן, קרוב הדבר שאם אכן יקימו זרע, לא יהיה בן זה שומר תורה ומצוותיה. ואיזה זכות יש לאדם שזרעו מרשיע או פורק עול? מכל אלה הטעמים נראה ואין למלות כלל את הבקשה הנ"ל. ישתק הדבר ולא יעלה ולא יבוא. יושם אליו כי בניגוד לרב שפרן, הרב אשר וייס איננו מוצא פסול במעשה נטילת הזרע של הנפטר. הוא לא מזכיר את עניין ניבול המת, ולא את איסור ההנאה מגוף המת. לטעמו יש פסול בהוויה החברתית המתבטאת במעשה, והיא הבאת ילדים ללא נישואים. למעשה, הוא אוסר את השימוש בזרע הנפטר למען אינטרס דתי, מאבק בתופעה חברתית שאיננה רצויה בעיניו. הרב וייס מתקומם כנגד תופעה זו, עד כדי כך שעולה מדבריו, שאין להישמע אף להוראת אדם נשוי המצווה כי אשתו תעשה שימוש בזרעו לאחר מותו, שכן יש בכך עידוד להורות ללא אבהות. בניגוד לעמדות הפוסקים שנזכרו עד כה, הרב זלמן מחם ירול בדיין את הדין הרבני הגדול לשעבר פוסק שאין איסור לשאוב ולהשתמש בזרע של נפטר לשם הפריית אשתו. הוא מדגיש כי לפי ההלכה צריך סיבה כדי לאסור, וללא סיבה כזו המצב הטבעי הוא היתר. הרב גולדברג מבהיר כי ללא הסכמת הנפטר כמובן שהדבר אסור, אך אם קיימת הסכמה מפורשת או אפילו עומדן שזה רצונו, אז אין בכך איסור. הוא מתאים כי לעניין זה נוגעת גם העובדה שהתורה החשיבה מאוד את הרצון האנושי להשארת שם וזכר בעולם, כפי שניתן ללמוד מפרשת איוב. מעניין לתת את הדעת כי הרב גולדברג מתמקד ברצון הנפטר ולומד ממצוות האיבום כי יש להיעתר לרצון הנפטר בעניין. אולם, מצוות האיבום איננה מותנית ברצון הנפטר, והיא מבטאת הכרה באינטרס שלא יימחה שמו מישראל. אכן הרב מאיר מזוז, ראש ישיבת כיסא רחמים, התיר את השימוש בזרע הנפטר תוך הכרה באינטרס של העמדת שם לנפטר. הוא כותב, פשיטה, דמצווה רבה עבדי לילה להקים זרע אחריו, שמתייחס אליו לדעת רוב הפוסקים. הרב מרדכי אלפרי מצדד הפכו בגישת רוב הפוסקים, שהנולד מהזרעה לאחר מיתה נחשב כבנו של תורם הזרע לכל דבר ועניין. לטעמו,
נוכח אפשרות הבן לזכות את האב המת בעולם הבא, כי דברי התלמוד ברא מזכה אבא, הרי שהמסייע בהבאת בן הנפטר גומל עמו חסד. יושם הלב כי עמדתו איננה מבוססת על מילוי רצונו המשוער של הנפטר, אלא על עשיית חסד עמו. החסד איננו ביצירת המשכיות לנפטר בעולם הזה, אלא בגאולתו בעולם שמעבר, באמצעות הבן שיוולד. עמדה זו מעניינת בייחודיות הדתית שלו. נקודת ראות חילונית איננה יכולה לזהות עם. אציין שלדעת חוקרים שונים, התפיסה שעומדת ביסודה של עמדה זו לא הייתה מקובלת לאורך כל הזמנים בעולם היהודי. פרופסור ישראל טש מסבור שתפיסה זו התחדשה בעולם היהודי במאה העשירית. יש לתת את הדעת כי בתלמוד הבבלי מצוין שבידי הבן להציל את אביו, כך שלא יימנה ברשימת אלה שאין להם חלק לעולם הבא. לא נאמר בו שבידי הבן להמתיק את דינו של האב לאחר מותו. הרבנים מזוז ואלפרין כותבים שאינם מוצאים סיבה לאסור הפריה תנויה מזרע שנפטר. הרב אלפרין מציין, בניגוד לעמדת הרב וייסגן, שגם נשים שורות מצווה פותרות לאב הליבנים ממים מתה אנוכי, והן מבקשות חוטרה לידה, משען לעת זקנותם. בהפרייתן מזרעו של מת, נפטר החשש של אח הנושא את אחותו הקיים, כאשר התרומה היא אנונימית, ואין מקום לאסור זאת. נוסיף כי מבחינה אנושית, אפשרות הפריה זו בוודאי שעדיפה על הפריה אנונימית באמצעות בנק זרע. באפשרות זו זהותו של האב תהיה מוכרת לילד שנולד, אף יכולים להיות לו סבא וסבתא מצידו. זאת לעומת חוסר זהותו של אב, וכן של משפחת אב, כאשר ההפריה נעשה באמצעות תרומה אנונימית בבנק הזרע. ההורים שבנם השאיר בידם מכתב, ובו בקשה כי יעשה שימוש בזרעו, הסתמכו על פסיקתם של הרב מזוז ושל הרב אלפרין. ולאחר 3 שנים נולדו לנפטר תאומים, בן ובת. מקור המכיר את המשפחה מסר שיש קשר טוב בין האם והתאומים לבין הסבא והסבתא מצד האב. לדעתו של הרב נבנצל, בכך זכה הנפטר לקיים את מצוות רורו. הרב אלפרין מבאר שזאת כיוון שהוצאת הזרע נעשתה עוד בחייו. יש אשר מפליגים ואומרים כי הולדת התאומים בן ובת מאשרת את תכונות הדברים הללו. אולם לא בשמיים. העיר כי אם אכן ילד שנולד מזרעו של נפטר הוא ילדו לכל דבר ועניין, יש מקום אף לפסוק שילד זה פותר את האלמנה מייבום. עמדה זו לא מקובלת על רוב הפוסקים, אולם פוסקים שונים מורים כן. אצטט את נימוקו הנחרץ של הרב רגנשברג, ראש ישיבה ודיין בארצות הברית במאה האחרונה לפסיקתו זו. משום דכתיב להקים לאחיו שם ולא ימחד. וכאן יש הקמת שם ואין שמו מחוד. לסיכום, הרב דוב ליאור מסתייג משימוש בזרעו של נפטר, אף אם הנפטר ציווה על כך במפורש. תלמידו חנן שני ביקש לתמוך בעמדת רבו וכתב את הדברים הבאים. יש טעם רב בסופיות שבמוות. על הנותרים בחיים להתמודד כראוי עם המוות, ועם היפרדות נשמתו של האדם מגופו, ולהניח לגוף לנוח בשלום על משכבו. בעודו בחיים יש לאדם זכות מסוימת להחליט על השימושים שיעשו בגופו, אבל זכות זו פוקעת עם מותו. וישוב ועפר על הארץ כשהיה, והרוח תשוב אל האלוהים אשר נתנה. מעניין מאוד כי גישה מעין זו הובאה גם מתוך תפיסה מאוד חילונית על ידי פרופסור רות לנדו, וכך היא כותבת: הטכנולוגיה הרפואית מאפשרת הולדתם של יתומים מתוכננים. עצם ההחלטה להולדת יתום מתוכנן משקפת אי השלמה עם סופיות המוות ורצון להמשכיות הנפטר. אולם דומני כי העמדה השלטת במקורות היהדות איננה רואה את המוות כסופיות האדם. המשכיותו של האדם מתרקמת בצאצאיו. זו יסודה של מצוות העיבוד המבקשת להקים שם לנפטר, כפי שבועז הכריז, וגם את רות המואביה אשת מחלון קניתי לי לאישה להקים שם המת על נחלתו, ולא ייקרת שם המת מאחד ומשאר המקומות. פוסקים שונים, הרב עובדיה עדיה והרב עובדיה יוסף, סבורים שזו אף שורשה של מצוות פרו ורבו, דאגה כי האדם ישאיר לו שם וזכר בעולם. בהתאם לגישה זו, כותב בן סירה, כי במות האב כלא מת יחשב, כי במותו השאיר אחריו. אכן, אלו דבריה של האישה התקועי שפנתה אל המלך דוד בבקשה כי ימנע את גאולת הדם של בנה היחיד שנותר לה אשר רצח את אחיו. וחיבור
התגחלתי אשר נשארה לבלתי שים לאישי שם ושארית על פני האדם. דומה כי אף לא לחינם הכינוי בעברית לצאצאים הוא זרע ושם, כינויים המביאים המשכיות. הילד שנולד לרות אף מכונה במגילה גואל, גואל לנעמי אשר בלעדיו היא הייתה נותרת עררית. גישה זו מוצאת ביטוי קיצוני בספר הזוהר, שבו נאמר, אדם שנפגם ולא הותיר בן בעולם הזה, כאשר יוצא מהעולם, לא נדבק בשם הקדוש, ולא נכנס לפרגוד, מקום השכינה, שכן הוא נפגם ולא הושלם. אילן שנעקר צריך נטיעה בפעם אחרת. נראה כי אתוס יהודי זה היה בין הגורמים המכריעים שהביאו להתקנת הנחיית היועץ המשפטי לממשלה. הוא אף משפיע על פסיקות בתי המשפט המתות לקבל בקשות לשימוש בזרע קרוב שנפטר. יש בכך לטעמי דוגמה מאוד מעניינת לעוצמת השפעתו של אתוס יהודי בסיסי בבחינת מטה הלכה על המשפט הישראלי. אציין כי לא מעט מדינות בחוץ לארץ אוסרות כמעט באופן גורף שימוש בזרע שנפטר. ביניהן שוודיה, קנדה, גרמניה ושוויץ. באנגליה נקבע כי ניתן להשתמש בזרעו של אדם לאחר מותו רק אם הוא נתן את הסכמתו המפורשת לכך בכתב. אולם כאמור, זה לא המצב המשפטי בישראל, אשר התפתח כנזכר תוך הישענות על האתוס הייחודי. בעקבות ההכרה באי-סופיותו של האדם ממותו ואפשרות המשכיותו בקרב צאצאיו, יש לטעמי מקום כי פוסקי ההלכה יצדדו באפשרות השימוש בזרעו של נפטר כאשר הוא לא התיר אחריו צאצאים וכאשר הדבר מתיישב עם עומד רצונו. זאת מתוך הכרה בערך הדתי והאנושי של הקמת שם למד. אסיים בפרפרזת דבריו של בעל ספר החינוך. כי מחסדי האל עלינו שבאפשרותנו להקים שם פשוטו כמשמעו לנפטר, והבן אשר ייוולד יקום על שם המת ולא יימחה שמו מישראל.